אנחנו נמצאים ברגעים כאלה לא פשוטים. מה שעכשיו אתם רואים בעזה, מה שעכשיו אתם רואים שקרה מיום שבת, זו רק ההתחלה. לא סתם ארצות הברית שולחת נושאת מטוסים עם עשרות ובקרוב מאות מטוסים על הנושאת מטוסים. ארצות הברית יודעת בוודאות שישראל תצטרך לתקוף ולהיות מותקפת ממעל שש חזיתות. זה התחיל בעזה, זה ימשיך דרך לבנון, זה יזלוג לסוריה, יכול להיות שאפילו דרך עיראק, ירדן ומצרים שמדידות יכול להיות שישתתפו בזה, ואפילו מתימן זה יגיע. אנחנו נהיה מוקפים כולנו בישראל סביב אויבינו, ורק הקדוש ברוך הוא, ובשבת יש לי הוכחה לכולכם שרק הקדוש ברוך הוא יכול להוציא אותנו מידם. 5 שעות מעל 1,200 יהודים שנשחטו. 5 שעות נכנסו כמעט 5,000 מחבלים חופשי לישראל. עד היום ברגעים אלה מחפשים עוד מחבלים שמתחבים ולא יודעים מתי הם יצאו מהבתים להרוג עוד אנשים. יש פחד מישראל שזה גם יתחיל מערבי ישראל מבפנים. ככל שישראל יותר תרחיב את המלחמה, גם יהודי הגולה, כל מי שנמצא מסביב לגבולות ישראל, הוא יהיה בסכנה מאוד גדולה. איפה כל זה כתוב? בכל הספרים הקדושים שמתארים מה יהיה בגוג ומגוג באחרית הימים. אנחנו בזמן הזה, מי שחושב שמה שקורה בישראל זה עוד צוק איתן או כל מיני עופרת יצוקה או חומת מגן, שכחו מזה. זו מלחמה עקובה מדם שרק בטיטולים שלה. אני צעקתי לפני שבועות, אנחנו הולכים מלחמת המלחמות כוללת בכל החזיתות. יהיו פה רבים שיפגעו בנפש, בגוף. זה לא יהיה פשוט. זה הזמן שלנו. מי שפה יהודי שאוהב את עם ישראל, פטריוט, מי שפה דואג ליהדות שלו, מי שפה דואג לעם שלו, מי שפה רוצה לדאוג לעצמו בגלות, שזה לא יהיה פשוט. אתם עוד מה תראו ברחובות, עוד כמה שעכשיו אתם רואים את הגויים בוכים, וואי מה עשו לכם, הולוקוסט, זה סקנד הולוקוסט. אתה רואה אותם מרחמים עלינו. מי שלמד תורה יודע, הרחמים שלהם עוד מעט יהפכו לאכזריות, שיראו שם תמונות מצד שני, שעוד מעט האומות העולם יראו תמונות מהצד השני של הפלסטינים, של הערביים, פגועים, עם ילדים, מתים, הם ישכחו את השחיטה ששחטו אותנו בשביעי לאוקטובר. ואז כל יהודי יהיה בסכנת חיים בגולה, תזכרו את זה. אז אני לא בא להכניס אתכם לחרדות ופחדים, אני רק בא להגיד לכם, זה הזמן עכשיו להתחזק, זה הזמן עכשיו לקבל על עצמנו צניעות, זה הזמן לקבל על עצמנו, כל אישה שיכולה לקבל על עצמה צניעות, קבלו על עצמכם צניעות, קבלו על עצמכם קדושה, טהרה, נשים, כל מי שיושבת כאן ויש לה לב יהודי, לב שרוצה להציל את עצמה, את הילדים שלה, את המשפחה שלה, את האחים שלה, את האחים שלנו בארץ. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא קורא לנו. קבלו על עצמכם, נשים, אתם נשים, את 5 דברים העיקריים, שזה צניעות, קדושה וטהרה, לשון הרע, ואת השבת. תכניסו את השבת, אל תמרו להוציא את השבת. קבלו עצמכם צניעות. צניעות זה לא רק בלבוש, זה לא רק הכיסוי ראש שלך. צניעות זה גם צניעות בדיבור שלך. איך את מדברת לאנשים, איך את מדברת עם אנשים, איך את מתנהגת. צניעות זה לא רק הלבוש. צניעות זה בכל דבר. מול מי את מדברת, איך את מדברת. קדושה, מה זה קדושה? קדושה זה לדאוג לכל מה שקדוש, לא ללכת למקומות לא קדושים, לא לשבת במקומות מורבבים, להיות במקומות קדושים, להיות איפה שיש קדושים, לשבת בקדושה שלנו. אומר השם לנו, קדושים אתם כי קדוש אני. שעם ישראל פוגע בקדושה שלו, עם ישראל נפגע במקום הכי רך שלו. תארה, המצווה הכי חשובה ביהדות, תארה, לשמור על תארה, לשון הרע. די לדבר על אנשים,
יש כאלה השתבח שם עולד, נכנסים לחנויות, this kosher, what, איזה kosher, UD, DC, BC, VD, K, K, C, CK, מה? אבל מדברת לשון הרע, מה זה שווה? מה זה שווה שאת בודקת מה את אוכלת, ואת לא בודקת את מי את אוכלת? זה שווה. ברוך השם שאנחנו בודקים מה אנחנו אוכלים, אבל לא בודקים את מי אוכלים. כל היום פה אוכלים אחד את השני. והגברים שכאן, קבלו עצמכם כל בוקר, הנחת תפילין, שמירת שבת, שמירת הקודש. קבלו על עצמכם את זה. להחזיק תלמיד חכם, להחזיק בתורה, לתת מכספי חומש ומעשר. איזה טרוניה יש עלינו. העם היהודי הוא העם הכי שהקדוש ברוך הוא השפיע עליו שפע. אין לנו לא נפט, לא גז, לא יעלומים, שום דבר, הכל אצל הגויים. ובסוף כולם עובדים אצלנו ולנו יש הכל. ומה אנחנו עושים עם הכל הזה? בהכל, להכל נותנים. אבל מה עם התורה שלי, אומר השם? משקיעים בהכל, לא בנצח. עם ישראל זה עם נצח. נצח ישראל לא ישקר. מה שעומד לנו אחרי 120 זה לא את החפלה שעשית, ולא את האוטו שעמדת, ולא את הבית המפואר, ולא את הבגדים המותגים. זה לא לוקחים איתנו. מה לוקחים איתנו לנצח? את השיעור תורה הזה היום. זה ילך איתנו עוד 120. את זה אף אחד פה לא ישכח. כל אחד ייקח ממנו משהו, מהשיעור הזה משהו. במה צריך להתחזק? במה שלוקחים איתנו. במה שנשאר איתנו. במה שלנצח ילך איתנו. זה התורה שלנו. זה המצוות, המעשים הטובים שלנו.